אז מה קורה היום חברים? היום אנחנו שוב עם עמדת גיימינג שסידרנו, הכל פה נקי, מחודש, דנדש, אז שימו לייק וסאב, ובואו נתחיל. גיימינג שסידרנו לפני כמה חודשים, יש פה מחשב חדש, והשולחן מסך חדש, פה כבר לא רואים שחור, רואים פה הכל מלא. וחברים, הולכים לסדר, הולכים לשים פה פד חדש, לידים חדשים, עכבר חדש, לא עכבר חדש, אבל הזמנו כל מיני דברים מגניבים. אז יאללה, שימו סוף ולייק ובואו נתחיל. חברים, שמו את הפד, שמו את הפד, שמו את העכבר, עכשיו שמו גם את המצלמה, חברים, מצלמה חדשה זה הנדשה. עכשיו פה רועי הולך לעשות לכם סרטונים, אני אפילו אלמד אותו, כי הוא לא כזה יודע, אבל כן, אני אלמד אותך חברים. עכשיו אנחנו שמים את הלדים, את זה אנחנו לא כל כך נתעסק בכם, אז יאללה, הילוך מהר של הלדים. חברים, ככה יצא בסוף, וואו. יש לנו פה אפילו פורטנייט. הנה המצלמה, מחשב, זה הפד, זה המיקרופון. מקווה שנהנתם מהסרטון. אז כן, זה הסרטון מקווה. אז כן חברים, זה הסרטון, מקווה שנהנתם להיום. אז יאללה, ביי!